תודה רבה, ינון, תודה, דקל. אין עליכם פטריוטים. לילה טוב מאוד, אנחנו עוד שנייה עולים כאן לאוויר, יחד עם יובל המבולבל שיבלבל אותנו וספר לנו הרבה דברים טובים שלא ידענו עליו. או שידענו, אבל כדאי לדעת עוד. וגם תהיה כאן שירה אליצור עם פינת החדשנות, העיצוב והגרוב. בקיצור, יהיה פה טוב מאוד, בעזרת השם. תהיו איתנו. לילה טוב, לילה טוב מאוד, ושבוע טוב ומבורך לכל בית ישראל. שבוע חדש ומרגש עם הרבה דברים טובים שקורים סביב, אם רק זוכרים להתבונן בהם, אה? אז תפקחו את העיניים. אבל גם כאן יהיו דברים טובים מאוד ואנשים מרגשים ביותר, וגם כמה הפתעות. ואם טוב, אז טוב, שם טוב מכל אחד אחר. יובל שם טוב יהיה פה, הלא הוא יובל המבולבל, שעושה הרבה טוב בגלוי ובסתר, ובעזרת השם אנחנו נשמע על זה כאן באולפן, וכמובן, כמידי יום ראשון, פינת הייצור והחדשנות שלנו עם שירה אליצור. אבל לפני הכל, הוא חוזר! כמה חיכינו לו, כמה התגעגענו, כמה פיללנו! לא, לא למתווה החזרה ללימודים, גם לא למשיח, לצערי, כן, אבל... הגשם! שימו לב, הגשם! איזו התרגשות! כן, אחרי הקיץ המשוגע שהיה לנו, סוף סוף קצת חורף. להתכנס בבית, לא לצאת, להישאר בטרנינג, נעלי קיפי, הרחובות ריקים בחוץ, קוסטה חם לגרון, מול המסך. רגע, זה לא מה שהיה פה כל החודשים האחרונים? אז מה אתה כותב לי הבטחות הזויות? מה אתה עושה? אתה חדש? אז אתה מפוטר גם כן! מה יהיה? ואנחנו מחכים למשיח שיבוא לפני הגשם, עוד יותר טוב. לא נתלונן אבל על הגשם, גשם זו ברכה, רק אם אפשר את הברכה הזאת שתהיה לה הפוגה ככה בזמן שאני יוצא מהאוטו, או שאני נכנס עם הילדים ככה הביתה, או שאני מכניס אותם לרכב, כל הדברים האלה תהיה כאילו... ברוך הבא גשם, שים מסכה ותתחיל לעבוד, יש הרבה מה לשטוף. חברים, עוד יומיים לגמר הגדול, לא כדורגל, שימו לב, איזה מתח, איזו התרגשות, מי ייקח את כל הקופה, ומי ייאלץ לחבוט את הלפיד. ולעזוב את השבט. כל זאת ועוד במשדר המיוחד שיהיה כאן בערוץ 20 ביום שלישי. ובינתיים בואו נראה איך שני הפיינליסטים שלנו מתכוננים. שימו לב, אחד רוקד. הכנסנו את הדגלים, מה את מתחמקת אושרת? שירו אותך, אמא, זאת אושרת. תודה רבה על הדגלים. הם נכנס, תכניסי את הסולם גם. לא צריך, אוקיי. כן, אנחנו מתרגשים לקראת הדבר הזה, אבל יש עוד מתמודד, בוא נראה גם אותו. מה הוא הכין לנו? מה? הוא לא טוב במילים ארוכות? בוא נראה. I'll lead an effective strategy to mobilize true and international effort to pressure. הוא לא טוב במילים ארוכות, הוא טוב במילה אחת ארוכה, אבל אני יודע מה הוא אמר, חבר'ה, זה לא, אנחנו לא צוחקים עליו, אנחנו יודעים מה הוא אמר. הוא אמר, אני צופה כל יום בערוץ 20, בלילה טוב מאוד, עם ישראל חי, יאה! אוקיי, הייתי קרוב, אז צריך להיות יותר מהר, התברך לי שם הוואוולס, באנגלית זה יותר קשה בלי הקובוץ חסך בראש מילש. אוקיי, היום העולם נפרד משחקן שהוא אגדה, שון קונרי, שהלך לעולמו בגיל 90. קונרי בעיקר ייזכר בתור הסוכן האגדי ג'יימס בונד, מי לא אהב אותו, ששירת את הוד מלכותה, נכון? ובאמת היו רגעים קסומים בכל הסרטים האלה, וגם בסרטים אחרים שהוא השתתף. אגב, הסרט החדש של בונד כבר צולם, למי שלא יודע, אמיתי, והוא לא יצא עוד לאקרנים בגלל הקורונה, המפיקים מצפים לטיימינג הנכון. מעניין, איזה שם יהיה לסרט הזה, שוודאי יותאם לתקופה. אתה נדבק רק פעמיים? רישיון להרוג רק משני מטר ומעלה? מסין באהבה, האיש מאחורי המסכה כסה גם את האף? ודוקטור נו, מה עם הבדיקה שלי? והתסריטאי מפוטר שוב! אוקיי, דווקא זה היה נחמד בעיניי. אוקיי, הרפובליקה הדומיניקנית, ידיעה טובה במיוחד, שימו לב. כן, הרפובליקה הדומיניקנית שוקדת להעביר את השגרירות לירושלים, איזה כיף. כיף לשגריר הדומיניקני שיגיע לירושלים. אני לא יודע איפה הוא יגור, אבל אני בטוח שזה יותר יפה מהבית שלו שם. תראו, תראו את הבית שלו שם ברפובליקה רגע. אוקיי. מה שנקרא, 10 קבין של יופי ירדו על העולם. אוקיי, אם ירושלים היא טבורו של עולם, אז מה זה הרפובליקה הדומיניקנית? העיניים, השיער הגולש, הבוטוקס, החיוך עם השיניים המלבנות, מה זה? אגב, תגידו, אם הוא מחפש שגריר שם, כאילו, אז אני, כאילו, סתם אני שואל, לא בשביל עצמי, כן? אני שואל בשביל חבר, זה לא ממש אני. אבל אני יכול להמשיך לשדר משם בזום? מה הבעיה? מאוד אקטואלי.
סתם אני נשאר, אוקיי, אני נשאר, תישאר גם אתה, את תקופת חסד. אני נשאר פה, כי אין על ירושלים, זה המקום, זה. עם ישראל חי, אנחנו נשאר בירושלים, וכולנו על ירושלים במפה. איך הוא אמר את זה? אוקיי, אם אפשר את החופשה הבאה שלי לסדר אבל שם, סתם. לכל שירייך אני כינור, אין מקום אחר לשדר ממנו חוץ מהעיר הזו. עזבו את חול, תראו דברים יפים שקורים פה ממש, משהו שעשה לי טוב על הלב. עיריית עפולה הבינה שאחד הדברים שהכי נפגע בתקופה הזו, זו הזוגיות. וארגנה אירוע היכרות ודייטים המוני על הדשא, כדי שזוגות באמת יוכלו להיפגש, להתאחד, כי זה לא כל כך מסתדר כרגע, מסתבר. אוקיי, והכל תוך שמירה על ההנחיות. זה נפלא, אני מדמיין את זה ככה, לשבת תחת כיפת השמיים, להתחיל לחלק משימות, מי מסיע מתי, מי עושה כלים מתי, מי עושה כביסה, למה לא לקחת הילד לסתימה? אני רוצה לדבר איתך, בסדר, יכולה לדבר איתי, אבל לא עכשיו. למה, מה יש? מה קורה בטלוויזיה? למה, מספיק, הילדים, תלך, תכין, תביא, תשתה, אוקיי? ותפסיק להציע פתרונות פשוט, תהיה איתי, תהיה. זה לא מה שקרה שם על הדשא, לא, זה זוגות לפני, תמימים, אל תרסו להם. תנו להם להמשיך לשתות, לשמוע מוזיקה, לשתות איזה כוסית יין, איזה חמודים, אה? ואיתנו נמצא על הקו, ראש עיריית עפולה, אבי אלקבץ. שלום, אבי אלקבץ, סחטן על היוזמה המבורכת. לילה טוב מאוד, גיל. כבוד ראש העיר, איזו יוזמה, סחטן, מאיפה בא הרעיון הזה? האירוע הזה הוא תולדה של שיחה מאוד מעניינת בלשכה שלי. הגעתי באחד מהבקרים וראיתי את בנות הלשכה מתלחששות כזה, קצת מבועסות. שאלתי מה קרה, ואז הסבירו לי שהרומנטיקה לא נמצאת לידינו. אנחנו עיר שמאוד אוהבת תרבות, ויש לנו פה שוק עירוני ישן שהפך להיות כמו מחנה יהודה. אנשים היו רגילים לבלות, ופתאום אין איפה לבלות. הסגר הזה הרס לכולנו את הזוגיות. וחשבנו מה עושים, אנחנו כל הזמן שוברים את הראש, מה עושים כדי לעשות טוב יותר לתושבים שלנו. ועלה הרעיון הנפלא הזה, לפתוח את הפארק, עם קפסולות כמובן, עם הרבה לבבות והרבה קישוטים. אנחנו גם רואים את התמונות עכשיו של הרומנטיקה על הדשא, הרמה של זוגות על הדשא, חבר'ה ומטעמים, כל הכבוד. הייתה אווירה באמת נהדרת, היו שם בערך 400 זוגות. וואו. מבוגרים וצעירים, עולים וותיקים, דתיים וחילונים, בדיוק מה שאנחנו רוצים, כולם ביחד באווירה קסומה, עם מוזיקה ג'אס נהדרת שילדי עפולה ניגנו עם סקסופון ובמקהלה יפהפייה. אז כמו שאומרים, כל הערים השכנות, שימו לב, הדשא של עפולה ירוק יותר וגם רומנטי יותר. אתה יודע אולי, כבוד ראש העיר, על זוגות שיצאו כתוצאה מהמפגש הזה, שרק מהמדשאה הזאת הכירו והתקדמו הלאה? לדעתי, בעוד 9 חודשים אנחנו נפגש שוב פעם באיזה ברית, נראה לי. נפגש בפורום הרבה יותר רחב, אתה מתכוון. תשמע. אנחנו חגגנו בפארק גם חתונות, ואנחנו מקווים לצאת מהסגר, אבל גם אם לא, אז גם את האירועים הבאים אנחנו נקיים בפארק, ואני מתאר לעצמי שיהיו הרבה בריתות וברית. בעזרת השם, ברית המונית, אשריכם, כל הכבוד על היוזמה הברוכה הזו, ואנחנו יודעים שאם הולכים לסרט, אז עם גרעינים אין לכם בעיה. אז שהזוגות ימשיכו הלאה, ושתמשיכו לעשות דברים טובים ולהעיר לכל הארץ, אגב, לא רק באזור הזה של העמק. אנחנו נשמח, וכל הכבוד לכם שאתם מספרים על הגרעינים שלנו. פעם הם היו שחור לבן, עכשיו הם בצבעוני. עכשיו בצבעוני, וכן, עם קוות ראיתי ועם הרבה דברים טובים. אז תודה, מר אבי אלקבץ, ראש עיריית עפולה, תודה, תמשיכו לעשות טוב, לחבר, לאחות וככה להעיר, זה מה שאנחנו אוהבים. תודה רבה, נאחל הרבה אהבה והרבה בריאות. אמן, אמן, ותזמינו אותנו לבריתות, מה יש? נביא צ'ק. נזמין בעזרת השם, נזמין. אמן, אמן. אוקיי, האורח הבא שלנו, שימו לב, רגע, אני התבלבלתי, בלבלתם אותי עם האורח הבא, שנייה אחת, זה יובל שם טוב, או השם הוא טוב, אבל יובל המבולבל, חברים, הוא הרבה פחות מבולבל מה שאתם חושבים, והוא מאיר ועושה טוב, והוא אימפריה של איש אחד שבנה את עצמו בשמונה... 12, הוא צריך גדוד, מלא אצבעות. הנה הוא פה. יא, איזה כיף להשתפוע, אתה לא מבין, אני שמח מאוד, תקשיב. אתה באמת אימפריה, לא סתם אמרתי את הדברים האלה. אתה כל כך חרוץ, אתה עושה כל כך הרבה דברים.
יש לך פורטל חדש יוקיד, ויש לך את היוטיוב שלך, וכל כך הרבה סרטים, שוברי קופות, והילדים מחורים, וכולם בג'ננה, ואתה בעצמך הולך ומביא למי שרוכש את המוצרים שלך. אתה בעצמך מגיע עד הבית, איך אתה מספיק? קודם כל, אתה יודע, אנחנו מצאים עכשיו בתקופה... קודם כל, שלום לך. שלום! אתה איש יקר, שאני כל כך אוהב אותך. חבר'ה, זה חיבוק, זה אנחנו מסכות שקופות, אתם לא... אנחנו קודם בדקנו, עשינו... עשיתי חיבוק מתחת לשכי, אבל מאוד מתרגש להיות אצלך. איזה כיף. וכן, עכשיו אין הופעות, אי אפשר להופיע. כל מה שנותר לי לעשות זה... כרגע, אנחנו עושים משלוחים, מזמינים מוצרים של יובל המבולבל, ואני מביא אותם ילד-ילד עד הבית, כל פעם אנחנו בעיר אחרת, וככה בעצם אני... אתה לא שולח בוולט. לא. אתה צריך בוולט דיסני, אני מקש לך. אבל אתה בעצמך מגיע, ואיך התגובות של הילדים? התגובות מדהימות, גם הילדים וגם ההורים, כי זו פעם... יש משהו דווקא יתרון מזה, על זה מההופעות, כי בהופעות אתה רואה קבוצה של ילדים בחושך, ולא תמיד יש את הקשר האישי. פה אני עובר ילד וילד, ואני אסתכל עליהם בעיניים, ורואה את התגובות ואת ההורים ואת המחמאות, ודרך נוספת ככה לשמור על קשר עם הלקוחות, וגם להתפרנס בכבוד. ברוך השם, ברוך השם. אתן לך הוגיית מזל, נראה מה היא, ככה, מזל יש לך, כי אני יודע שאתה באמת... אוקיי, בוא נראה. למרות שהעם ישראל הוא מעל המזל, אבל... נכון מאוד, מזל בלשון נוזל, ואנחנו מעל, נכון מאוד. אני מעל, אני מעל. נכון מאוד. נפתח ונראה מה כתוב לנו פה. בוא נראה מה יצא לך. וואו, מרגש, בוא נראה, מלחיץ, מה קרה? מה יצא? רק אני במזל שלך. חצי, המזל שלך זה לקרוא את העוגיה. כן, זה בא בחלקים, בהמשכים. אז החלק הראשון פה... זה הקינוח. מה יצא לנו? אה, לא, כתוב פה כלום, אוקיי, זה פה. אבל זה פה, כן. הופה, אתה כוכב, תמשיך להיר גם כשמעונן. תקשיב, זה הראשון. מי שרואה ועוקב אחרינו, שלושתכם, סתם, כל עם ישראל שעוקב אחרינו, לא, תדע, זה הכל ספונטני. אבל זה לא להאמין, כי הכוכב זה... זו קרן הכילה לנו את העוגיות, וזה הכוכב זה הסמל שלך. מה שזה הכוכב. ואם תפתח אחת אחרת, אין עוד הרבה, כי הצוות יורד עליהם ולא נשאר, ואתה תראה שבאמת כל אחד שונה, וזה הראשונה שיצאה, לא סתם יצאה עם הכוכב, יש פה השגחה פרטית באולפן הזה, זה לא סתם. זה מוזר, יפה. כן, הכוכב תמיד ליווה אותי. הכוכב ליווה אותך, ואתה היית כוכב גם בצבא. רצית להגיע ללהקת הנחל? נכון, אני יכול לספר את הסיפור שלנו? ספר, זרום, אני... סיפור, אני סגירת מעגל. זה סתם, זה בגדר... אני כל החיים שלי רציתי להתפרסם, רציתי להיות בדרן ושחקן, והתקבלתי ללהקה צבאית. באמצע המסלול הוציאו הקצה ללהקה צבאית, קבלתי ללהקה צבאית, אחרי שהתקבלתי, אמרו לי, תשמע, יש לך פרופיל קרבי, אתה לא יכול בלהקה צבאית, תחזור חזרה ללבנון ולצבא ולזה, ולקחו מישהו אחר במקומי, לקחו אותך. אבל אתה יודע שאני גם פרופיל קרבי. אז אני עשיתי, אנחנו צריכים לברר את זה אחת ולתמיד. כי אני גייסו אותי מוקדם, אני לא יודע, היה הקצאה כזאת, אני ועוד מישהו התקבלנו לנחל, שלחו אותנו חצי שנה מראש, ועשינו את כל הבלגן, את כל רובעי שבע, והגעתי ללהקה, היו שני מחזורים, כנראה שאתה מחזור אחרי, זה לא אני, זה לא אני, אבל עזוב. לא, כי אני זוכר שהם אמרו לי, אנחנו צריכים מישהו מצחיק, שובב כזה, זה, ואז, עדיין לא היית, ואז... אני הייתי לוקח אותך במקומי. ואז אתה באת להופיע אצלנו בלבנון, אני לא אשכח את זה, ואז זה קטע עם סתירות, שמביא לך... נכון, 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 של כפות כזה. משהו עם סתירות, וראיתי, ואמרתי, אבל זה הייתי צריך להיות אני, ושנים זה ככה הציק לי, עד שהבנתי שבסופו של דבר, כל אחד מקבל בדיוק את מה שהוא צריך לקבל, ואני כל כך שמח ב... זה כיף, הצלחת בענק, אתה, תשמע, השארת אבק לכולם, לכל החבר'ה, לכל הלהקות. אני לא רואה את זה ככה, אבל בסדר. לא, הצלחת בגדול. הצלחתי, כן, אבל אתה יודע, מהו המדד להצלחה? זה, אתה יודע, מה, זה לייקים באינסטגרם, זה... שאלה טובה. עוקבים ביוטיוב, זה תוכנית, מהו המדד? נכון, אני חושב שכל אחד יש לו את המדד האישי שלו, באמת. בדיוק, נכון. כל אחד יש תפקיד, גם אם זה... הבן אדם שיכין את ההוגיה הזאת, באמת. נכון. הגעתי יום אחד להבנה שלכל אחד יש תפקיד, וזה אי אפשר אחד בלי השני, כולנו ביחד. נכון. כל אחד בתפקידו. תפקיד זה מלשון פיקדון, אתה מקבל איזה משהו שהוא פיקדון נכון. שלך, זה כישרון שלך. וגם פקוד, אתה פקוד, וגם אתה מפקד, אתה צריך... נכון, וגם פקידה, אתה פקידה שצריך. אתה, אני יודע שאתה one man show, באמת, יש לך צריך גדול. ואם אתה לא עושה את זה נכון, וזה הפוך, אז אתה... אתה דפוק, סליחה, כן. דפק, כן. לא, אבל באמת... זה בלי קורונה, נכון? מה זה פה? זה התרופה לקורונה. זה התרכיז, רק קורונה טיפה, והיתר זה אנחנו... מדהים. אז היום זה בכלל, מאז שהכרנו, אני סיפרתי לך את זה כבר. נכון, נכון, נכון. סגירת מעגל, ואני אוהב אותך מאוד. נכון, וגם אני, זה הדדי, ואני יודע שאתה עושה את זה בהרצאות שלך, יש הרצאות למבוגרים, חברים, זה יובל, זה גם למבוגרים יש לנו הרצאות, זה לא רק לילדים, נכון? שם אני מספר באמת את הדבר הזה, כשלפעמים אלוהים, הגורל, כל אחד יקרא לזה איך שרוצה לזה, אבל לפעמים אתה יודע, יש הבדל בין לדעת את הדרך לבין ללכת את הדרך. לפעמים אתה הולך בדרך מבלי לדעת שזו הדרך הנכונה שלך, ובאמת, בזכות זה שהייתי בקרבי, למדתי כל כך הרבה דברים, שאחרי זה עזרו לי להגשים את עצמי בחיים שלי. ואנחנו רואים פה כוכב גדול, זוהר ומוצלח,
וזה באמת מלווה אותך בכל דבר, ואני יודע שיש גם מיליוני עוקבים ביוטיוב ובכל הסרטים שלך, ועברת בדרך בצורה מכובדת, אפשר לומר, דברים קשים. גם איבדת חבר בצבא עוד קודם, נכון. שהוריד אותך קצת, והיה לך גם איזו תאונה שעברת. נכון. והיה לך גם את הסיפור את הפרשה, נכון. את הפרשה שאני לא רוצה בכלל להכביר מילים, אני לא רוצה לדבר עליה, מה שמעניין אותי. אבל אתה יודע, איזה כיף שיכול, היום, אני, אתה יודע, פעם הייתי כזה נשמע, היום אני יכול לדבר על הכל עם חיוך, איזה כיף להגיע למקום הזה, זה מדהים בעיניי. אבל מה שיפה בעיניי, אני יודע שאתה יכול לדבר, ואתה... כאילו, במקומות האלה, איפה הכוחות? מאיפה אתה גם מגייס אותם, וגם מצליח להגיע ללא פחות גבוה מקודם? יגידו שאלה מתחנפש, אבל זה ככה, זה ככה, זה אפשר ללמוד פה מהדבר הזה. בוא תשלים את המשפט, להגיד בבוקר חסדיך. הוא ימשיך כבודו, בערב מודה אני לפניך. לא, להגיד בבוקר חסדיך, ואמונתך בלילות. אמונתך בלילות. להגיד בבוקר, בוקר זה כשהכל מאיר, הכל טוב, הכל נפלא, אתה יכול להגיד תודה, תודה, תודה. אבל כשחשוך, מה הדבר היחידי שמחזיק? אמונה, אמונה. אמונתך בלילות, כשקשה, כשבן אדם נמצא בבור, בבור, איפה הוא מסתכל? לאן יש להסתכל? רק למעלה. מדהים. וברגעים הכי קשים הייתי מדמיין שאני מדבר ממש אם שוויתי, אדוני לנגדי תמיד איתי, מדבר עם השם, והוא היה עונה לי, והוא אומר לי, בני היקר, כל מה שאני עושה לך, זה לטובתך, יום אחד אתה תראה את זה. והחוכמה היא באמת, כשאתה נמצא במצוקה, כשאתה בחושך, לדעת להסתכל מהעתיד ולהגיד, חזרה לעתיד, מייקל ג'י פוקס, ולהגיד, יום אחד אני אסתכל אחורה ואגיד, וואו, כל זה היה שווה. וגם ליצור את השווה הזה, אז זה באמת מה שעזר לי בזמנים הקשים, והנה, היום אני פה, והיום, אתה מחייך וממשיך. אני שמח מאוד. לעשות טוב. ובאמת, זה דוגמה לאיך אפשר לעבור, באמת אפשר ללמוד מזה, איך אפשר לעבור תקופות קשות ולראות את האור גם כבר שם, למשוך מעתיד, כמו שאמרת, ואתה עושה אור גם ללא מעט אחרים. ויש לי בשבילך הפתעה קטנה, ועל היקב. אוקיי, הפתעות. על הקו נמצא איתנו מישהו, שנראה אם תזהה את קולו, קודם כל. לילה טוב מאוד למי שעל הקו. לילה טוב. שלום. היי גיל, ערב טוב. לילה טוב. רגע, שמעת? אני שומע במאומם. בוא נגביר טיפה באולפן שנוכל לשמוע כאן. לילה טוב מאוד, אם אפשר לחזור. לילה טוב, יובל. לילה טוב, גיל. שלום. עם מי אנחנו מדברים? מה ההפתעה? אני פשוט לא מזהה את זה ככה. יש לי תירוץ מוכן מראש שאני לא מזהה, כי אני מבולבן. ברור, אז בוא ניתן... לגברת, זה כבר זיהית. כן. ששמה מתחיל באות חטא. ואתה עשית לה חסד, שזה גם באות חטא. אני לא זוכר, סליחה, אני לא זוכר. עשית לה כל כך הרבה. אוקיי, חן, תני לנו עוד איזה מילה שתיים. איזה חן סמאג'ה? יפה. חן סמאג'ה? טוב, חן זה... יפה, רמזתי בגדול. חן סמאג'ה היקרה, כבר רואים אותה על המסך, שלום לחן היקרה. חן המעננת. היי גיל. איזה כיף שאת איתנו, איזה כיף לנו. איך את מרגישה? כיף להיות פה. איך המרגש? בסדר, בסדר גמור. כשאת רואה... יובל תמיד שמח. כשאת רואה את יובל, מה, לאן זה לוקח אותך? יובל זה סערת רגשות מטורפת. זה משפחה, מעבר לחבר. זה הרבה רגעים של חסד ושמחה ו... ומחזיר אותי לימים שמחים אמיתיים, ימים של שמחה אמיתית. אני אספר לצופנו שאולי לא מכירים, יובל ליווה אתכם בתקופה שבנך אליה היה בטיפולים, נכון? הוא היה חולה במחלה, והוא ליווה אתכם כל התקופה גם בחול, נכון? נכון, אליה שלי חלה ביולי 2014, ומהיום הראשון, כשאליה הזכיר את השם שלו, של יובל, יובל התייצב לצידנו, ואפשר להגיד שהוא יצא איתנו למסע הלא פשוט הזה, כמה שנים טובות בארץ, בעולם. לא הרפא, הוא לא הרפא, נכון? הוא נשאר איתכם? לא הרפא. היה לי לא נעים לפעמים, אבל הוא באיזשהו מקום אפילו התעקש, לשמח ולהיות ולתת תחושת ביטחון. ועד היום, גם כשאליה שלי לצערי כבר לא איתנו, אליה, יובל נשאר איתנו קרוב, קרוב, קרוב. אני יודע שחגגתם לא מזמן יום הולדת לאביגיל.
ביתך. נכון. ותראה איזה... מי הגיע? אבל תראה את יד הגורל. הייתי ביום הזה באשדוד בחלוקת מוצרים, ואני חציתי את הכביש, שכחתי משהו באוטו, אני חוזר חזרה, ופתאום מגיע איזה רכב, ברגע האחרון ככה עצר, ופתאום אני רואה באוטו את חן, והיא רואה אותי ככה באמצע הרחוב, בכביש, היא אומרת לי, מה אתה עושה פה? אני אומר לה, פה אני בחלקת מוצרים, והיא אומרת, בדיוק יש היום להביגה לי מולד. אמרתי, אני בא, מתי, איפה? ובאתי וכהרגלי הכנסתי שמחה למשפחה המדהימה הזאת, אני רק רוצה להסתפר בהזדמנות הזאת, שיש הרבה ילדים שאני מלווה, אבל אני ואליה, אני לא יודע איך להגיד, זה היה קשר מיוחד, מהרגע הראשון, ועד הסוף העצוב, למרות שאני כן מאמין שאליה עדיין קיים ועדיין מלווה אותנו ועדיין שומר על כולנו מלמעלה. מי יצר את האוטו שם? מי כיוון אותך באותו יום אם לא אליה? נכון. אליה. לחלוטין אליה. זה היה פשוט מעבר למקרה הסיכוי שניפגש ככה באמצע הכביש ונשמח, כאילו אליה שלח אותי לשמח את אחותו, וזה דבר שתמיד ילווה אותי. מדהים. חן סמג'ה, היקרה. תודה רבה שהיית איתנו ושיתפת אותנו בסיפור המרגש הזה. אני יודע שזה בטח לא קל, ואנחנו מאחלים לך באמת הרבה שמחות, לך, לאביגיל, לכל המשפחה. ופעם באה אני גם בא. יאללה. הילדים פחות יכירו אותי, אבל אני אבוא, אין בעיה. אני באה לאביגיל, בשמחה. בשמחה. תגידי לה, זה שישב ליד יובל בתוכנית הזו. אין בעיה. תודה רבה. חן סמג'ה, רק בשורות טובות ושמחות לכם. אמן, אמן. אוהבת אתכם, ביי ביי. שיקות, ואני גם רגע, תן. מדהימה. צדיק אמיתי, צדיק אמיתי, אמיתי. הם לא אומרים שפחוש על אדם בפניו, באתי לפה ואתה מביך אותי. לא מביך, זה בסדר, זה לא משודר, אנחנו לא משדרים את זה. חבר'ה, תמחקו, מי שראה עד עכשיו, תמחקו. אמא. אתה, תכף יש לך עוד הפתעה קטנה, תישאר איתנו. אנחנו יוצאים שנייה לפרסומות אחרי זה, תהיה פה שירה אליצור, גם יובל עוד יישאר, יהיו פה הרבה המצאות, גדג'טים, דברים שהם פסגת העיצוב. תהיו, אל תלכו לשום מקום, בשום מקום, אנחנו פה. וואו, התרגשנו בפרסומות האלה, בזמן שאתם הייתם שם, אנחנו היינו פה עם הסיפור המרגש הזה של חן סמג'ה ושל ליה, וכל המעשים הטובים שאתה עושה, יובל, כן, ירבו. אמן. ולא הספקנו לדבר גם על פלג ועל גיא ועל מטר ועל... בסדר, אני בעצמי לא זוכר את השמות של כולם. נכון, זה שמות של כתבי חדשות, אם אתה מחבר אותם ביחד זה יוצא, נכון? פלג, גיא, אופק, בר, מטר, אור, גפן... כן, ירבו. בר. שבעה. שבעה, בינתיים. בעזרת השם, נעשה מניין, נשלים, יהיה בסדר. תראה, הכנו לך משהו מאוד מאוד מיוחד, כל אחד אנחנו שומעים אותו, שואלים אותו מה הוא היה, אם הוא לא היה מה שכולנו מכירים. חשבנו על זה לעומק, יש כמה אפשרויות, תראה מה יצא לנו. מתאים? אני יודע שגנן רצית, כאילו גנן שמטפל כן, בילדים. כן, רציתי גנן של ילדים, זה תמיד היה החלום שלי, אבל... טוב, אולי אבל זה אולי יום לומד. אחד, אני לומד, אבל אתה יודע, יש הבדל בין לומד לבין ללמד, זה כבר אתה צריך לעבור... אמרנו דרך, אנחנו בדרך, נכון, בדרך. בדרך, נכון. אבל זה כיף ללמוד את הדברים הנפלאים האלו. אשריך, יובל, היה לי לעונג, כיף לי. שאתה פה. גם לי. ותמשיך להעיר ולעשות טוב. אמן. ולהצליח עם כל הדברים הרבים שאתה עושה. ברוך השם, תודה. תודה רבה. מיד תהיה איתנו שירה אליצור בפינת כל מה שמעוצב וכל מה שחם עכשיו וצריך להיות אצלנו בבית. וואו, אנשים חושבים שהדבר הזה המציאו אותו לאחרונה, זה במאה ה-19 הדברים האלה וגם התו הזה של הכביסה. ושירה הייתה לפני כולם, היא חושפת את הדברים הכי מיוחדים שקיימים. שבוע טוב, גיל, שבוע טוב, מה שלומך? מה העניינים? ברוך השם, ברוך השם. אנשים, הרבה אנשים אגב, לקבל תגובות, רצו וקנו דברים שהצגת פה פעם שעברה. תקשיב, אנחנו עושים פה טירוף, אתה לא מבין גם מה אנחנו הולכים להציג היום. אנחנו הולכים היום על כחול לבן, יוצרים ישראלים, נועם צוקר ואסף הררי, אנחנו רוצים להציג כמה דברים. תקשיב, אתה יודע מאיפה המושג הזה, אצופלי? אני יודע.
נו. זה פעם במטבע היה מצד אחד... חי שנה, נכון. פלסטין, ומצד שני העץ. פלסטינה. פלסטינה והעץ. תראה מה יש לנו כאן. זה בתקופה שלנו, שירה, אנחנו חיינו אז. נכון. היה עץ תמרים כזה, דקן. אז כן, אז זה מתקופתכם. אז אכן, יובל צדק. מאחורה יש עץ, ומקדימה יש לנו את פלסטינה, וזה פאלי, זה הקיצור באמת. ובעצם נועם צוקר, הוא יוצר תל אביבי, לוקח מטבעות ישנים, כמו פרוטה. אני אציג את זה בינתיים, תוך כדי שאת מדברת. יש לי גם קהל, זה מזל שעשיתי הנה. לה. אוקיי, הוא עושה בעצם, לוקח מטבעות ישנים, והופך אותם לתכשיטים, וזה מדהים. ממש, אתה יודע, פרוטה, פעם, 50 אגב, פרוטה. הפלסטינה, נכון. המטבע הזה, זה נקרא... מיל. מיל. אוקיי, מיל, זה לפני בכלל הלירה, ואנחנו ברור. מדברים על מטבעות של המנדט הבריטי. היה בזה חור קטן, באמת, היה בזה חור, החור, מה, החור בגרוש? בגרוש היה חור. בדיוק. נכון, בדיוק. אז אני חושבת מיל. שזה וזוזים מהמם. וזוזים קרו, וזה היה... כיף לפרגן ליוצרים ישראלים, היוצר הבא שלנו... מי עשה את זה, את אומרת, נגיד... נועם צוקר, בן 38, תל אביבי, ואגב, מעולם לא למד את מלאכת הצורפות, הוא פשוט התחיל לעסוק בזה, ומאוד אוהב מטבעות עם סיפורים. תמשיך לעשות דברים טובים, נועם. הנעמת לנו פה את ה... שקלים. היוצר הבא שלנו הוא אסף הררי, ולא יש חברה שנקראת פיסת ההיסטוריה. Piece of history. והוא בעצם מייצר מסקרות. והוא אומר, הרי יש לנו את כל מה שנקרא, כל המסקרות, המזוזה, וכל המטבעות והדברים הישנים. יודאיקה. היודאיקה. והוא אומר, בוא נייצר עכשיו אייקונים של תרבות. שיקיפו אותנו מסקרות של תרבות טובה של פעם. אז יש לנו את משה דיין, ואת גולדה, ואת הרצל, וכל החברים הטובים שלנו. אגב, אתה יודע, כשהוא היה מפקד האצל, הצדיק הזה, אז שמו היה הרב, הוא הסתתר תחת השם הרב, ישראל ססובר. אנחנו כמעט קרובי משפחה. רגע, אז יש שם איזה קרובה? הוא היה מזמין אותי לחמין, אבל לא הייתי בתקופה... ילד קטן הייתי. פעם זה היה צ'ונט לדעתי, זה לא היה חמין, אבל בסדר, נגיד. נכון, נכון. עכשיו, אסף הררי יש לו מלא מלא, מה שנקרא, כל מיני גלויות ודברים שקשורים לאותם מנהיגים, לאליעזר בן יהודה, ויש לנו פה את רחל המשוררת, וסיכות, הוא מייצר דברים כל כך מגניבים, תקשיב. אוי ויי, מי לא אומר אוי ויי? וכשזה מגיע בסיכה, איזה כיף זה לשים את זה ככה. פעם על החליפה בפעם הבאה שלך. בעזרת השם, אני יאללה, אוי ויי, אוי ויי בזה, את, זה יופי. כמובן את הפלאפל, ויש לנו את הלוחות הברית, ודברים נורא מדליקים. תראו את האוי ויי, רגע, נראה גם את האוי ויי, שיראו את זה כמו שצריך. אוי ויי! הנה, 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 אוי ויי, זמן היורן! עכשיו, כל גיבורי התרבות שעומדים כאן, יש לנו עוד גיבור תרבות, אתה יודע מי זה? יובל המבולבל! יובל שואלת את המבולבל! הנה, שימו עכשיו... הוא גם מנגן. אני לא יודעת מה איתכם. אתה מספר לי, אתה יודע כמה אני שומע את זה בבית? זה אחד הצעצועים הכי מטורפים אצלי בבית. כל היום אני שומעת את יובל. הבעיה שלפעמים הוא מדבר בלי שלוחצים עליו, ואז זה מתחיגן. זה נכון. זה אגב, זה מלחיץ אותי. זה פתאום, אתה יודע, אני יושבת כאילו, שותה את הקפה שלי, פתאום אני שומעת את יובל בבית. יובל עושה מעשים טובים גם בלי שלוחצים עליו. וואו, עשינו אותו ביחד עם כל גיבורי התרבות. אוקיי, בשכיבה, כי הוא לא יפעיל על זה בגודל. נכון. יפה, ממש דברים מקסימים, שירה, איזה כיף. נכון, שבוע הבא יהיו עוד דברים נורא מקסימים. עכשיו, את כל הדברים האלה, אתם רוצים לרכוש, אתם לא יודעים איפה למצוא, כנסו לסטורי שלי, שיר צור באינסטגרם, הכל נמצא, כולל הבובה של יובל, ומאחורי הקלעים עם יובל. הופה, שמעתם אותו, הוא דיבר, ראית? הוא אמר, זה מדגדג. זה מדגדג. וואו, איזה כיף, תענוג. שירה אליצור, שירצור, תודה רבה. יש את הקריאייטיב שלנו. ותודה רבה ליובל המבולבל. תענוג, תענוג. תודה שהייתם כאן. ולכל מי שהיה איתנו בזום, מחר תהיה פה השחקנית סופי צדקה, ואשת הרשת עדי זינגר. ביום שלישי יהיו פה דונלד טראמפ וג'ו ביידן. אבל אני לא אהיה פה, כי זה יום שידור מיוחד לבחירות, אנחנו לא נהיה פה. יום רביעי תערכו אצלי חזי דין ואלון גל. מחר, כאמור, סופי צדקה, עוד הרבה זומים והפתעות מחכים לכם. תהיו טובים, תחשבו טוב, תעשו טוב, תתפללו לטוב, יהיה טוב, בעזרת השם. מיד אחרינו עדן הראל, המקסימה, הצדיקה, היפה, בתוכנית מדברים עם עדן הראל, שיהיה לכולנו רק טוב מאוד. אמן! מנה אחת אפיים, משתמשים בביטוי הזה, במובן של פעולת תגמול, נקמה. ככה עשה לי, וואו, מה אני אעשה לו? אני אחזיר לו כפליים, מנה אחת אפיים, באבו אבו אבו אבו.
זה אפילו פי שלוש. אבל חבר'ה, תרגיעו. זה במקור היה משהו טוב. בספר שמואל מסופר על אלקנה, אביו של שמואל שהיה נשוי לשתי נשים, פנינה וחנה. אז היה מותר. פנינה הציקה לחנה והקניתה אותה, על כך שהיא הייתה עקרה, מסכנה. אבל אלקנה, מכירים את הסיפור, אהב אותה מאוד, וכדי לנחם את חנה ולעשות לה טוב, נתן לה מנת אוכל כפולה, מנה אחת אפיים. אז הכל בטוב, אה? כידוע לכם, גם היה אפי אנדינג לסיפור הזה. השם נאתר לתפילותיה של חנה, ונולד לה שמואל הנביא. אתם רואים? הכל תלוי בנקודת המבט. אם תחפשו את הטוב, תמצאו אותו. הלאה, אתה המונית שלי? שנייה. אז אני בא. אם נגיע מהר, תקבל מנה אחת אפיים, אה? שיהיה לכם רק טוב מאוד. מה אמרתי? למה אתה בורח? למה אתה בורח?